כן. כן. 4 מידות ביושבים לפני חכמים. אחד זה ספוג, אחד זה משפך, אחד זה משמרת ואחד זה נחר. ספוג שהוא סופג הכל, סופג את זה נקרא ספוג. משפך נכנס פה ויוצא משם, רוח פרצים, נכנס מהאוזן הזה יוצא מהצד השני. משפך. משמרת שמוציא את היין וקולט את השמרים. את היין הוא מנקה ולוקח את השמרים. ונפה שמוציאה את הקמח וקולטת את הסולת. עכשיו הוא אומר, אז יש לנו כמה ישובים שבאים לפני הישיבה. יש תלמידים שברוך השם סופג את הכל. הרב יום טועה גם כן הוא סופג. זה נקרא ספוג הכל. ויש דומה למשפך. למה זה כאן רחב ולמטה זה דק. זה שעושים, ראיתם בהרבה שמן. תמיד שרוצים לשפוך שמן עושים את זה. מלאים יין כיושב לתוך כלי החבית. אז ממילא, והוא יוצא מפיל צד התוך הרך, אין לנו זה. זאת אומרת, יש דומים לדבר הזה בין התלמידים. כן, משפך. ספוג ומשפך. זאת אומרת, המשפך הזה הוא מחלק בדברים שלו. כן. עכשיו יש משמרת. כן, מוציא את מה ששומע בבית המדרש וקולט דבר של טובה. הבנת? וקולט דבר של בטל. שמע בכיתה הרבה דברים, את הטוב לא לקח, את הרע, שמע איזה דבר. משפך שמכניס בזו ומוציא בזו, זה נקרא משפך, הכל עובר. כן, שמכניס בזו ומוציא בזו. אבל מה שמכניסים בזו בפיו העליון, עושה מיד דרך פיו התחתון, כך תלמיד מקבל מה שומע, אלא שמיד מוציא, תמיד קולט, אבל זורק. בקיצור, יש כמה, בואו נגיד את זה להלכה למעשה היום בימינו. יש תלמידים ששומעים איזו הרצאה. ולא כל מה שאומרים המרצים האלה הם קולטים. אז יש כמה וכמה סוגים. יש אחד, ספוג. הכל הוא לוקח, מה שהרב אמר, דברים טובים של רבנים טיפשים, יש לנו, אנחנו רואים. הרבה פעמים בדקנו רבנים, לא ידעו מיני ולא מקצתי, לימדו אותם, בטעות. את הכל הוא לוקח, מה שאמר הרב זה נכון. אבל יש שזה משפך, מה שלומד זורק, זאת אומרת, נכנס מפה יוצא מפה. ויש משמרת, שזה דבר שיודע לספוג. הבנת? משמרת שמוצאה את היין וקולט את השמרים. זה, זאת אומרת, מקבל את השמרים, כאן תלמיד מניח את העיקר, ולוקח את הדברים הגדות ודברים השטויות שדיבר הרב, ולוקח את זה. ונפה... כאילו כשהוא אמר בדיחות, הוא זוכר את הבדיחות, הוא לא זוכר את ה... כתוב שמחים בצאתם, ששים בבואם. עושים באמר, מותר להגיד דברי בדיחותא בתחילת השיעור, ומותר לסיים בבדיחותא, אבל כשלומדים, עושים באמר, רצון יראה, צריכים ללמוד כמו שצריך. אז זה עוד פעם לחזור, יש תלמידים שדומה, מה ששומע יודע, כל מראה, הרב הזה היה טיפשון, והכניס לו בראש, הכל זה נשאר לו. יש כאלה שמה שמוצא מפה יוצא משם. יש, תופס רק את הדברים הרעים. מהשיעור, את הבדיחות, את זה הוא זוכר, אבל את השיעור לא זוכר. ויש להפך, את הבדיחות זורק, ולקבל רק את הדברים הנכונים, מה שזה להלכה, מה שבאמת הרב דיבר נכון, קלט נכון, כן. ונפה, רוצה לתקן קצר, לעשות את זה קצת יותר עבה מהקמח. הקמח זה דק, לעשות את זה יותר עב. אז ממילא שהיא אבק דק וקולטת לתוכה את הסולת המשובחת. כך תלמיד חכם אוחז בידו את עיקר העומק ההלכה ומניח את הטפל. זה בכיתה אתם רואים הרבה פעמים. שצריך להיות תלמיד ששומע מהרב, לא את הכל לקבל. אם הרב אמר איזה בדיחות או איזה, זה לא יהיה העיקר. זה תזרוק, תלמד מה שלמדו בהלכה. כל אהבה שתלויה בדבר, בטל אהבה, בטלה אהבה, ושאינה תלויה, אינה בטלה לעולם. איזו אהבה תלויה בדבר? זו אהבת אמנון ותמר. זהו, כל הזמן היה לו לעשות את העבירה. ברגע הייתה שנאה אחר כך ביניהם, כל המטרה שלו רק היה לעשות מעשה.
ברגע שכבר גמר את המעשה שלו, מתחילה להיות השנאה. כך גם זה באמת נכון. אם איש ואישה הם מתחתנים רק בגלל דברים, שהאישה מרוויחה כסף, או האיש מביא כסף, אז זה אהבה שתלויה בדבר. זה, הבא פתאום נהיה מסכן, לא יכול להביא כסף, או האישה לא אין לה כסף, מזלזל בה או מזלזלת בו. סיפרתי לכם מאף העקום. שפעם אישה אחת אומרת לבעלה אחרי 40 שנה, 50 שנה, אתה יודע, האף שלך עקום. אמר לה, עד היום, עד 50 שנה, מה פתאום? עד היום היית מרוויח הרבה כסף, זה מכסה את זה. זה אהבה תלויה בדבר. אתה לוקח, מתחתנת בשביל כסף. אין כסף לבעל, הוא לא צריך, יאללה שיעוף ממני, לצערנו הרב. אסור לחשוב ככה, רק בשביל כסף, רק בשביל כבוד, רק בשביל יפה, רק בשביל זנות, ורק בשביל תאווה. לא באמת לוקח את האישה שהיא בת זוגו. אדם שהוא צדיק, אומרים ברוך השם, השם נתן לי את בת זוגי, היינו שני חלקים, נהיינו אחד, והיו לבשר אחד, ברוך השם, השם נתן לי, אני מאוד שמח, מאוד מאושר, ברוך השם. ואני האדם רק רוצה בשביל כסף, זה אהבה תלויה בדבר, אין כסף, אין אהבה, זה שהוא אומר. או רוצה אותה רק בשביל תאווה, פתאום הייתה כעורה, כבר לא אוהב אותה. קודם שהייתה צעירה, בת 20, הייתה יפה, פתאום נהייתה קופה, התעקם לה, אף היה לה תאונת דרכים, אתה לא אוהב את אשתו. אבל אם אדם שבאמת אוהב את אשתו, באמת, אפילו שהיא לא יפה או כן יפה, זה תמיד נשאר להם אהבה, זה נכון, זה אמיתי. כשאדם מתחתן מתוך אהבה אמיתית של קדושה וטהרה, להקים בית בישראל, להקים זה, אישה טובה, יראת השם, איזה שמחות אני שומע, משפחה טובה, אנשים טובים, אז תמיד יישאר להם האהבה, אפילו אם פעם היא תהיה כעורה. להקים לאף, אני יודע מה. תשאר אליה אהבה. אבל עם האהבה שאינה תלויה בדבר, יישאר אהבה תלויה בדבר, לא, כלומר, זה דומה שאמנון ותמר. ושאינה תלויה בדבר, זו אהבת דוד ויהונתן. לא היה תלויה בשום דבר. סתם דוד המלך היה עליו השלום, הוא אוהב את יהונתן, יהונתן היה אוהב אותו. בגלל שהיו חברים טובים, חברותה טובה, חיים ביחד, לומדים ביחד, עובדים את השם ביחד. זה נקרא אהבה שאינה תלויה, שלא הייתה אז מחמת דבר עליו ותועלת. שהרי יהונתן הפסיד את המלוכה מפני דוד. אלא אהבה זה כדי להשלים רצון קונם, ולכן התקיימה אהבתם לעד. איפה ראינו שהתקיים לעד? נו, תגידו, איפה ראינו שהתקיים לעד? כאן שהוא עומד, שאהבה לתועלת אין בה קיום, עולם אהבה זה מהקר, אבל רואים שזה לעולם. כאן הוא מביא, אני שומע שיהונתן אמר לו להפך, אתה תמלוך על ישראל, ואני, לא אכפת לי, אני כל כך אוהב אותך שתהיה מלך אתה, ואני אלך עלי משנה, כך כתוב בפסוק, אתה תהיה מלך ואני אהיה איתך ביחד. למה הוא האמין שמהשמיים, אז מה הבעיה? הוא יהיה, כך לנו אהבה בתועלת, בת הטוב היא אהבה שאין לה הפסק. כשישאר האדם שיגיע לו קצת נזק בשביעי דוד, זהו. בסוף הוא אומר שנפלאה אהבה מאהבת נשים. זה הרשע הזה, נח שמו. לא, האהבה שהיה בינינו היה... כן, לא, הרשע, לא יודע שאמר שהוא היה מוסוקסלים היו. פעם דבר. אומר דוד המלך גם היה, הוא היה זנאי. הוא היה עושה את התועבות. אומר, אבל גם דוד המלך היה כזה. הנה תראו מה שכותב. אבל הרמב"ם, מעניין שהרמב"ם אומר, גם אצל הקדוש ברוך הוא צריך לחשוב כמו שהאדם נכנס לו חולי אהבה, שלא יכול לצאת מהמחשבה הזאת, כל הזמן מסתובבת לו בראש, ככה צריך עם הקדוש ברוך הוא, ככה הוא כותב. כיצד היא אהבה, כמו שהאדם נכנס לו אהבה לאיזה אישה מסוימת שלא יכול. יש כאלה שנהיים מבולבלים, יש חולי אהבה, יש אנשים שבגלל זה הם נהיו חולים. לא יכולים לצאת מזה, לא יכולים לשכוח, אוי ואבוי אם היא לא תרצה אותו. היה אחד הרב עובדיה יוסף, שהוא רצה אישה אחת, ואמרה לו לא. אדם נורמלי, טוב. לקח אקדח והרג אותה ואת הבחור שלה ביום החתונה שלהם. יש לו תשובה על זה. אם למסור אותנו, קראתם את זה? תקרא את זה, תקרא. ואני זוכר, כשהייתי ילד, היינו מדברים על זה. הייתי אולי
כשבא הרב עובדיה יוסף לארץ, 52, הייתי בן 12 אז. אז אני זוכר, היו אומרים, כן, היה במצרים יהודי אחד שרצה איזה בחורה, ולא רצתה אותו, נו, מה יש בזה? לקח אקדח, ביום חופתה ירה והרג את שניהם. אז הייתה שאלה אם למסור אותו למלכות. תביא את הספר, תקרא את זה. אולי בחלק זין זה, לא? He took a gun, he murdered both of them. תקרא את התשובה, אני חושב חלק זין זה. או חלק ט' או חלק י', אחד מהם. או בט' או בי'. אני זוכר שראיתי את השאלה, הוא מביא, מותר למסור אותו למלכות. או מי שאמרתי להם, אם יהרגו אותו, אל תמסרו אותו למלכות. למה לא מחשב או זכור? הוא אמר כיוון שזה לא יקרה עוד פעם. מה לא יקרה? מה זה יודע? Remember we saw the truth. שמשפט זה אולי יהיה, לא? אם זה נקרא מוסר, מדבר בשאלה הזאת. אנחנו נשים אותו בכיפה. אם מותר למסור אותו. מצאת? אני חושב אז אולי בשאלות האחרונות שלו. אבל אם הוא יכתוב כן, הבן אדם ילך אחרי לא, סיכלו אותו. במצרים היו תולים, רוצח היו תולים. אז הוא אומר, אם ירצחו אותו, אז דבר גרוע. אבל זה גרמה, בעתה רע מקרבך. אני הייתי מוסר אותו לממשלה. רב אמר להם לא למסור. למסור אותו, מחשמו זה לא בן אדם, זה גם שעושה דברים כאלה. וגם כל העם ישמעו ויראו. איזה חלק זה? אני זוכר שמצאנו את השאלה. יכולים להתפלל על בן אדם כזו, תראי, אנחנו אסור לנו להרוג, אין לנו כוח להרוג. אמרתי לכם, בזמן הגמרא, שהיה רוצח, היו לוקחים מסמרים על האש ומכניסים לו בעיניים. היה אחד אתמול באמריקה, היה אחד... כן, היה בישראל היה, מה הוא עשה? שום דבר. בגלל שהוא אמר ישראל צודקת. אמר למה אתם כל כך שונאים את ישראל, מה עשו להם כל כך רע, הרגו להם בזה, אז הם שומרים על עצמם. טוב. למה זה לא נקרא, לא תאונן עם מה שהגמרא אומר שאם יש ירח מכוסה שזה רע ליהודים, טוב לערבים. זה כבר במסכת סוכה, תקרא אותה, בזמן שחמה לא כעס, סימן רע של הגויים. בזמן שלבנה לא כעס, סימן רע זה שונאים של ישראל, כוונה מרם היהודים, לרשות סגנהו. סימן שונא של ישראל. זה קרה ביום... חביבי, תהיה רמב"מניק. לא כל מה שכתוב בגמרא, דברים כאלה תיקח אותם. עכשיו קראנו בשפק. קראנו, נכון? הבנתם, תהיה כמו הרמב"ם, לא כל מה שכתוב בגמרא תקבל. אנחנו מאמינים הכל במעשים של האדם, לא בגלל הכוכבים שזלזו פה וזלזו שם. אל תקשיב לחכמים, הוא כותב בפירוש באגרות שלו. אל תשים לב שכמה חכמים אמרו, מזל מחכים, מזל מש, אל תשים לב. זה מהדבר אחד, עבודת השם, והם שמוע תשמעו, יהיה טוב. ואם חס ושלום לא נשמור, יהיה רע, לא חמה ולא לבנה, זה שטויות כל זה. כותב הרמב"ם בפירוש, כן. הם אמרו דבר שהסיבה שראשי חמאס לא נהרגו, לדעתה, שמו את הטלפון על השולחן, והלכו להתפלל מנחה ולחזור. עוד לא ידוע מה איתם, לא בטוח שום דבר. הם שקרנים, תדע לך, הערבים אל תאמין להם. אולי זה כן, אולי זה לא, אבל אל תאמין להם. אבל הישראלים גם אומרים שזה לא בטוח עוד, לא בטוח. נשאלתי במעשה שהיה בהבנות האלה, זה החלק י' חושן משפט סימן ז'. שנרצח התלמיד הוותיק צדיק וישר רבי יעקב מזרחי ביום חופתו הוא ואשתו וחמותו מעוברת על לא עבד החפון. רק שלושה אנשים. וחמותו מעוברת. והרוצח היה ישראל אחד שנימק את רציחתו כי מחשבתו הייתה לקחת את הכלה לא לאישה. וכשראה שתורחתו נחצבה עבר עליו רוח שטות ובקצפו ובחמתו רצח כל הנפשות האלה. ואחר כך הלך לבית והחליף את בגדיו של דם וערך לאדמה. נשאלו אם מותר לקרוא
צריכים למסור אותו למשטרה. לא איתי מהר. לא הייתי להם. לא, this was in 67 years ago. הסרטון היה המפחיד. אבל בגמרא כתוב שתפתחו את הגמרא, במסכת סנהדרין, שהגמרא אומרת, אם האדם רוצח, מה היו עושים? נו, תגידו, מה עושים? לחיינו לעיני. היו לוקחים, כך שמעתי, מעברים אותו, אבל שמעתי איך היו מעברים אותו, לוקחים מסמרים, שמים את זה אדומים, ומכניסים לו בעין. אין תקנה לעולם.